חברת הכנסת גלית דיסטל אטבריאן, שלום. אהלן. טוב, בואי נתחיל רגע עם נושאים אקטואליים. המשכן הזה סער בימים האחרונים, סביב חוק אחד ממדים ללימודים, שאתם התנהלתם, יהיו שיגידו בצורה טובה, יהיו שיגידו מתחת לכל ביקורת. איך את מרגישה עם כל מה שקרה פה? תשמעי, בשבילי זו תפילת אש לתוך המשחק הכל-כך ציני של הפוליטיקה. אני לא אתחיל עכשיו למנות את החוקים בעד נשים, נשים מוכות, נשים נפגעות תקיפה מינית, פריפריה, עוטף עזה, כל כך הרבה חוקים שהאופוזיציה הציעה לקואליציה, שלה אגב יש כוח mm. אשכרה לשנות את המציאות, והם הצביעו נגד ואף אחד לא ספר את זה ואף אחד לא פתח מהדורות עם זה, ואף אחד לא שם כותרת עם ראשי הקואליציה נגד החיילים או נגד הנשים. התופעה שבה התקשורת מבקרת את האופוזיציה יותר מאשר את הקואליציה, בעיניי, חושפת את ערוותה של התקשורת כמי שהפכה למפלגה שמייצגת את השמאל ולא למי, ל לגוף שנותן לציבור תמונה אמיתית. עכשיו אני, אני לא יכולה, אין קץ להסביר את המניפולציות שעושים ואת הדברים שמעלימים ולא מדברים עליהם, את הדברים ששמים עליהם את אורזרה קוראים. כל כך הרבה דברים, אבל את יודעת... אבל עצם העניין, כשאת שומעת על כל כך הרבה חיילים לוחמים שממש מחכים למלגה הזו, והבחירה היא בין להעניק להם עכשיו 66% לבין אפס, כשידוע שממשלות קודמות לא נתנו אפילו אגורה אחת במימון ממשלתי, את לא אומרת, רגע חבר'ה, יש פה איזה רעיון שאולי שווה לדון בו ברצינות, ואולי אפילו... קודם כל, לא מדויק איך שהצגת את זה. 2017, 2018, 2019, עבר מימון של 100 אחוז. בתרומות. זו יוזמה של הליכוד. תרומות. לא נורא. זו יוזמה של הליכוד והכסף עבר. מי שדיבר עם שפרה, מנכ"לית בית חם לחיילים, היא ידעה לומר, גם עכשיו לחיילים האלה יעבור הכסף. אף אחד לא יישאר בלי כסף, הוא קיים, הוא ישנו, אנחנו נעביר אותו. יותר מזה, נתנו כבר הודעה לחיילים, ובמידה ולא נעביר את הכסף, יש פה באמת עבירה משפטית שנוכל להתאבע עליה. זאת אומרת, בואו נתחיל בזה שהמסגור, החיילים ייפגעו ממחר בבוקר, עובדתית פשוט לא נכון. ואז את נכנסת לשני שיקולים, או שכל גחמה של הקואליציה, ושוב, לא עבור החיילים, הם היו מקבלים את הכסף כך או כך, זה משהו שניסיתי להגיד כל כך הרבה פעמים, רק אף אחד לא הקשיב, כי התותחים רעמו, והפומפוזיות, והסוכרזית, והסחרים, והשומן הרבוי, והבאמת וה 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 שימוש כל כך ציני במה שחשוב לכולם. הסתובבתי שבוע עם שקית הכאה, באמת. עזבי ימין, עזבי זמאל, עזבי ביבי, עזבי לפיד. איחסה. איחסה, דברו אמת לציבור. אל תגזרו בוא, על פרוליטי. אבל בואי, בסוף, אתם הרי אשפה הכתבת סדר היום. ברצינות? כן, נתניהו, כשהוא רוצה, הוא מכתיב פה סדר יום, כולם משחקים לפי הסדר יום שהוא קובע. זה כבר כמה שנים קורה. והנה עכשיו, הפסדתם ברמה ההסברתית, התקשורתית. הפסדתם בסדר היום. אולי משהו בהתנהלות שלכם היה פגום. קודם כל, אנחנו משחקים מרוץ שבו השמאל מקבל, אם זה מרוץ של 100 מטר, לשמאל יש, את יודעת, פור של 90 מטר, אתם תרוצו 10 מ� כי אין לנו את התקשורת. התקשורת לחלוטין... אין לכם תקשורת, יש כל כך הרבה ערוצי תקשורת, יש תקשורת... יש כל כך הרבה רשתות חברתיות שאתם, את בעצמכם מקבלת שם תואר. חד משמעית. יש לנו תקשורת ימנית, היא מוגדרת כתקשורת ימנית. אם ב-N12 היה כתוב למעלה, זהו ערוץ שמאל, לא הייתי מוציאה מילה מהפה. זה לא ערוץ שמאל. זה חתיכת ערוץ שמאל. עבורי ועבור הרבה מאוד אנשים שמביעים את התסכול האמיתי והמוצדק שלהם ברשתות. יש פה מאבק, ואת צריכה להסתכל עליו ביושר ולהגדיר אותו ביושר. Mm. אז כמובן שאנחנו משחקים עם ידיים קשורות מאחור ועם רגליים קשורות, כי ברגע שבו המדורת, השבט, המהדורה המרכזית, נפתחת עם הפרצופים של אנשי הקואליציה נגד החיילים, כשזה לא נכון, אבל איך את מסבירה את זה ש... וגם אנחנו טעינו, וגם אנחנו טעינו. בליכוד התפתח מיני מרד, כי גלנט יצא וביקש לתמוך, וגילה גמליאל, וניר ברקת ואחרים, שאמרו, אנחנו פה טועים, יולי אדלשטיין ואחרים. אז פה אני אומר מה שאמרתי בישיבת הסיעה האחרונה, שהגענו לא מוכנים. זאת אומרת, אנחנו יודעים שהתנאים פועלים לרעתנו במישור ההסברתי, בואו נגיע מוכנים. למשל, כשגלנט בא ואמר, אני לא אפגע בחיילים, הוא לא ידע שהחיילים, anyway, מקבלים את הכסף. אותו דבר גילה, הם באמת חשבו שיש פה פגיעה אמיתית. והיה צריך לבוא שבוע לפני, עם כל מה שהבנו במהלך שבוע, אתה יודעת, כשאנחנו מותקפים תחת אש, עם כל העובדות היבשות, ואז, את יודעת, התשובה הייתה אחידה, אנחנו לא נעזור לקואליציה או לתקשורת ליירט אותנו, כשאף חייל לא נפגע פה, נורא נורא פשוט. מה חשבת על הדברים של מירי רגב? שיצאו בהקלטות, שהיא בעצם אומרת, אנחנו לא שוברים שורות, לא משנה איזו הצעת חוק, ואז זה מתפרש כנגד הנשים ונגד הנכים ואוכלוסיות מוחלשות ונגד נפגעי ונפגעות אונס. תראי, אני... קודם כל, זה לא מירי רגב, זה משהו שכל ראשי הקואליציה ישבו והחליטו ביניהם. ומשמעת קואליציונית זה לא סבבה, זה לא סקסי, זה לא כיף. אין לזה דיווידנדים. הכי כיף לקום ולהגיד, אני שוברת משמעת קואליציונית כי אני ערכית ולי זה חשוב. מירי מאוד הוצאה מהקשרה ממה שהיה, כי לפני כן היא דיברה... את היית שם? שמעת אותה בזמן האמת? כן, ולפני כן היא דיברה דקות ארוכות על כמה שהנושאים האלה חשובים לה, וממש ברגע זה היא עומדת כרגע במליאה ומעלה הצעת חוק בעד נשים נפגעות תקיפה מינית. שוב, לקחו משהו, עיוותו, תתתי, שמו את זה, זה, כמובן שתיבת התמודה... אבל בהקלטה זה נשמע נורא, את חייבת... נכון, בהקלטה זה נשמע נורא. כל דבר שמוצא מקונטקציה, אמרתי עכשיו למאפרת פה, יש לך עבירה שאת נורא נורא אוהבת, היא עצבנה אותך נורא, את מדברת אליה באיזשהו אופן, ואת שוכחת אחרי דקה, אם, אם, אם היא תשמע את זה. אם מוציאים משהו מהקונטקסט שהוא מצוי בו, את יודעת, ישיבות סיעה זה המקום שבו אתה יכול להשתחרר, לומר את כל מה שאתה רוצה, לא לחשוב איך אתה מתנסח, לא לחשוב איך מוציאים אותך מהקשרך. מי שצריך אה, לעמוד בעיניי לשפיטה מוסרית זה המקליט מתוך הליכוד, ולא מירי רגב. פשוט עשו לה, נעשה לה פה עוול. יכול אבל... להיות שאם מישהו אחר במפלגה היה אומר את זה, נניח חד גבר אשכנזי, העוצמה הייתה, עוצמת התגובה הייתה אחרת? בוודאי, בוודאי. באמת? את חושבת שזה עניין על רקע מגדרי, עדתי, דברים כאלה? אני כאל. שואלת אותך, מה למשוריינת מספר עשר במפלגה בפקקטה אופוזיציה לקבל משבצת בארץ נהדרת, לקבל, אם יש סוף שבוע שבו אין עליי כתבה בארץ, אני אומרת תודה. שכל התותחים הרועמים של הטוויטר uh, כולל הברנג'אים... בואי, גם משה אש. למה? אני שואלת אני... אותך למה. אז, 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 אני, אז אני בא ואומרת, בואי נסתכל במישור העובדתי. <coughs> הימין הכי ליברלי, הכי פרו-להטבי, הכי פרו-נשים, הכי סו קול תל אביבי ברנג'אי, הכי נוח לעיכול, הכי מיודעת את יודעת עם הרעיונות של uh, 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 השמאל, אני, אני, אני בחיים לא אגיד תומכי טרור, אני בחיים לא אגיד השמאל בוגד, אני חיה עם איש שמאל. אני יודעת לנהל דיון, אני נהנית מלנהל דיון, והחשיבה שלי היא שבאמת כולנו על רצף אחד. יכול ש... להיות שזו חנופה מוגזמת לנתניהו, שזאת הפרשה. אני גם לא מתחנפת מוגזם באופן מוגזם לנתניהו, את יודעת, תנטרי את הציוצים שלי וכאלה. אלף פעם אני אומרת את זה, ואני לא אפסיק לומר את זה. נתניהו עבורי הוא שני מיליון המצביעים שהצביעו בו. כשבאים אליהם ואומרים להם, אתם, אל תצביעו למי שאתם רוצים, אלא למי שאנחנו מכתיבים, אני אלחם שם. זו השוחה לא הוא. עם כל הערכתי אליו, והיא באמת מאוד מאוד גדולה, ואני באמת חושבת שהוא היה אחד המנהיגים, ובעזרת השם גם יהיה, הכי טובים שהיו למדינת ישראל, וזה עובדתית נכון, עשור מצוין, סגר mm -hmm. עשור מצוין בכל החזיתות. הסיפור הוא לא נתניהו, הסיפור הוא אבא שלי, ואימא שלי, וילדה בת 14 מהפריפריה, שחולמת יום אחד אה, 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 להיות אה, אה, או סופרת. או פוליטיקאית, ורואה מה... ומה, מישהו חוסם לה את הדרך בגלל הנתוני הפתיחה שציינת? בוודאי. אני חושבת שיש היום שני, שתי... אני, אם, אם אני יכולה אבל אל לחלק... תדוגמה שזה לא קורה. אני דוגמה, קורה. אני דוגמה... ואני דוגמה שזה לא קורה. לא, לא. ויש עוד הרבה מאוד אנשים כמונו. ש... דוגמה לנשים מצליחות מזרחיות אה, אה, ימניות, אין הרבה. ליכודניקיות, מזוהות כאילו, ליכודניקיות, אין הרבה. וכשאחת כזו צצה, כל התותחים עליה. למה? למה? למה אני כל כך מפחידה? למה אני כל כך מכעיסה? למה אני כל כך מעצבנת? כי אני באה ולוקחת את הזרקור שמשך שבעה עשורים היה רק על אוכלוסייה אחת, הייתה אוכלוסייה מסמנת, כי אני אגיד לך למה אוכלוסייה מסומנת. ואוכלוסייה מסומנת. ואוכלוסייה מהדברים שלך, שאת אומרת דברים שמפלגים, שבעצם מדגישים את המפריד ולא את המחבר, שהיום אנשים כבר חיים כזוגות מעורבים, ילדים הם ילדים מעורבים, וכבר לא קיים השיח הזה שעליו את מדברת, זה כבר... השיח הזה, עצמו. השיח הזה הוא השיח הכי בוער כרגע בחברה הישראלית, בוער מתמיד בחברה הישראלית. הכתבים אה, אה, לא רק שלא התאחדו, הם הולכים ומקצינים, ואנחנו רואים את זה כל הזמן. אני רואה את הממשלה הזו ואני אומרת, זה בדיוק הדבר הזה. יש פה הדרה של ישראל המסורתית, המזרחית, הלאומית, וחיבור של אליטת הסרוגים עם אליטת השמאל, יחד עם אה, אה, כוחות אה, אנטי-ציוניים. אני חושבת שהדבר הזה... אה, אה, לא נפתר. כשמי שמשקף את אי השוויון, באים אליו ואומרים לו, אתה מפלג, זה באמת ציני ומרושע. ביום ששופטי העליון יראו גם כמוני. ביום שפרקליטי שפרק, מדינה ויועמ"שים ונגידי בנק ישראל, ועורכים בבת, בתקשורת הקנונית, okay. יראו ויישמעו גם, גם, לא רק, לא רק, גם כמוני. ביום שתאגיד השיבור שמד... השידור שמדיר מזרחים, הייתי שם חמש שנים, אני יודעת על זה על בשרי. ייראה שוויוני, אני אסתום את הפה. אבל כשיש אי שוויון, וכשאני באה ומשקפת את אי השוויון הזה, ובאים ואומרים לי, את מפלגת, עזבי. אני באמת, זה כאילו... אוקיי, okay, תכף נרחיב על זה, אבל בתוכנית הזאת אנחנו צופות יחד בקטעים ומדברות עליהם. בואי נראה את הקטע הראשון. אחי החרדים שמתעללים בהם בכל דרך אפשרית! דווקא להכעיס, כולל להביא אימהות לסף עוני! ואת הילדים שלהם לסף העוני, ואני רוצה שתדעו, אחיי החרדים, אתם לא לבד. ספינת הדגל של הימין מאחוריכם במאה אחוז, ולא כנדבה ולא כתרומה, כי אתם סיירת את המטכ"ל של הזהות היהודית במדינה הזאת. ומה שקורה עכשיו הוא בלתי נסבל, בחסות 12 פייק ימין, מרכז בור ונבער, שמי שעומד בראשו אין לו אפילו תעודת בגרות, ושהיהודי ובזכות שמאל אנטי-ציוני לב המדינה הזאת, לב המדינה הזאת נדחק לשוליים. אתם יושבים כאן זכוכים ולא מבינים איזה רעידת אדמה תתרגש עליכם. אנחנו על סיפו של הר געש. אני כרגע עומדת על הלבה ומתריעה: לא יימשך יותר מצב שבו רוב יהודי ציוני מדוכא. לא יימשך. אנחנו מילימטר מלהבעיר את האדמה הזאת, אתם לא מבינים! הנאומים שלך שעוררו הכי הרבה תגובות מכל הצדדים, אגב, היה מאוד ככה סוער ואמוציונלי. היית מוחקת את השורה האחרונה של הקטע הזה? אנחנו מילימטר מלהבעיר את האדמה הזאת? לא. שוב, אני משקפת. אני חושבת שמה שאני עושה הוא נורא נורא חשוב לא רק לישראל השנייה, אלא לישראל בכלל. כשבן אדם ששולח את הבן שלו לגולני נמצא בשכנות מול בן אדם שמצביע לעבודה או למרץ או ליאיר לפיד או לבני גנץ, והוא יודע שהשכן שלו מחרים אותו ומעדיף את מנסור עבאס, זה לא טוב. אבל מה אני מתכוונת כשאת אומרת, אנחנו מילימטר מלהעביר את האדמה הזו? כי הכול גם ככה בוער, והכל נורא נורא נפית יפסק ומתוח. התפסק הדיכוי. והשני חלקי העם לא יכולים כבר כמעט לסבול את זה, זה, זה. אין פה שני חלקים. יש פה חלק מדכא. ויש פה חלק מדוכא, נקודה. אין פה שני חלקים, יש פה חלק שהוא קטן. סטורית ש... זה תמיד ככה? חד משמעית כן. יש פה חלק שהוא מיעוט דמוגרפי, בטח, בטח בתוך החברה היהודית בישראל, מיעוט דמוגרפי, שחולש על כל מוקדי הכוח. שמפליל כרגע אדם שמי שכן עוקב, ומשום מה רק הימין עוקב אחרי משפט נתניהו רואה, הייתה פה תפירה. אבל השאלה היא אם כנבחרת ציבור, בעיקר בתקופה כזו שהכול מאוד מאוד מתוח ונפיץ, ושרים פה מסתובבים עם אבטחה וחברי אופוזיציה מסתובבים עם אבטחה, את לא רואה גם אחריות שהיא קיימת עלייך להרגיע את השיח? אני רואה אחריות להגיע מהשטח ולשקף במליאה את המציאות בישראל, והיא לא טובה. מורן, היא לא טובה. לא טוב לאף מדינה דמוקרטית שיותר מ-50% מהאזרחים בה... פשוט מרגישים שהמדינה מנוכרת אליה. למה היא מנוכרת אליה? בגלל שהפרקליטות תופרת את הנציג שלהם, וכולם, את יודעת מה? אני לא חושבת שיש בן אדם אחד היום בישראל שחושב שנתניהו לקח שוחד. יש כאלה שמשתמשים בזה לצורך הון פוליטי. אבל זה, כאלה... זה לא מפריע לבן אדם שקם לעבודה, הולך, מנהל את שגרת יומו, חוזר הביתה. את יודעת, חייה לא מבעלים כרגיל. גם, גם אני חיה כרגיל וחולקת את חיי עם בן אדם, עם גבר שמאלני לחלוטין. הכל בסדר, זה לא במישור היומיומי. אבל כשאת מגיעה לשטח הפוליטי, כשאת מגיעה לאנשים, כשאת מגיעה להפגנות, כשאת מגיעה למקומות ציבוריים, אפילו לאירועים, כשאת הולכת לעשות קניות ובאים אלייך אנשים ואומרים, אנחנו לא יכולים יותר. אנשי, אני אומרת לך, מורן, אנש, יותר מ-50% מאוכלוסיית ישראל מרגישה שהמדינה הזו מנוכרת אליה. הם פותחים את ערוץ 12 והם מרגישים מנוכרים, הם רואים מה שקורה בפרקליטות, הם רואים את העליון שלא דומה להם בשום צורה. שמשבט את עצמו באותו דבר שלא דומה להם. אבל הם היו רואים בחירות, מה קורה במליאה. אבל היו בחירות דמוקרטיות. זה מה שקרה. אה, כן, דמוקרטיות. בסופו של דבר, הצד שאת מדברת עליו לא מצליח להרכיב ממשלה שוב ושוב ושוב. פשוט אין לו רוב בכנסת. Mm -hmm. לעומת זאת, הצד השני מצליח, ואת אה, יודעת, חלק מהדמוקרטיה, מה לא בסדר בזה? שום דבר לא דמוקרטי. בעשור, בעשור שבו חמש שנים אה, אה, מעלילים על אה, ראש ממשלה שנבחר על ידי ישראל השנייה על עלילות שווא. שהפרקליטות פותחת נגדו אה, אה, תהליך חקירה בלתי חוקתי, זה נגד חוק יסוד. נגד חוק יסוד, לא סתם נגד חוק. בלי הוראת יועמ"ש, כשאת רואה את העינויים, כשאת רואה את מה שהם עשו, כשאת רואה את כל מגדל הקלפים שלהם מתמוטט, ועל זה קמה הממשלה הזו. על, על זה שציבור שהוא בלתי מעורב, שהוא לא בקיא, שרואה את הקצה של החדשות ואז רואה את תוכנית הריאליטי שלו, משוכנע שהבן אדם הזה מושחת מהיסוד. שום דבר לא דמוקרטי. יכול, יכול להיות דמוקרטי שהוא גם רוצה בזה. להחליף תקליט, יכול להיות לא שהוא דמוקרטי. גם רוצה לשנות ולהחליף, זה, זה, זה לא גם יכול להיות. זה לא דמוקרטי, המשחק היה לא הוגן. אני חושבת שהשמאל פשוט פתח במצלולים עקיפים כדי להפיל את רצון העם. זוהי תחושתי וזו תחושתו של רוב העם, אני רק מתמללת אותה, והעם הזה צודק במאה אחוז. עובדתית, העובדות איתו. כלומר, את אומרת, אלה, הציבור שהצביע עכשיו נגד נתניהו, זה שהרכיב את הממשלה, הוא בעצם ציבור שלא הבין מה הוא עושה כשהוא הלך... אני חושבת שיש לפחות 20 מנדטים. בלתי מעורבים שהלכו שולל אחרי תעמולה, הנדסת תודעה כבדה מאוד, של אין, אין לה מקום במדינה דמוקרטית. ויתקנו את זה לדעתך בבחירות אחרות? חד משמעית, חד משמעית. אני חושב שאנשים ש... אני רואה את זה כמו פופקורנים בתוך סיר, אנשים מתפכחים ומבינים שעבדו עליהם, עבדו עליהם. בואי נדבר רגע על תפקידך כאופוזיציה. את יודעת, בסופו של דבר גם השיח בשבוע האחרון, גם כל הזמן אומרים, תפקידנו להפיל את הממשלה הזו, הממשלה הרעה הזו ואין לה לגיטימציה חדומה. אבל השאלה היא אם את מקבלת על עצמך גם את התפקיד הזה, שבסוף אופוזיציה גם צריכה לדאוג לעם, צריכה לדאוג לציבור. ולפעמים יש דברי חקיקה, שמה לעשות, מיטיבים עם הציבור. שאלה היא אם את רואה את עצמך כאן כמישהי שיכולה להיכנס ולתמוך או לשתף פעולה. תראי, כרגע אנחנו נמצאים ב... על סף איזשהו הר געש, ומה שעומד אצלי על כף המאזניים זה מצד אחד ממשלה שאני חושבת שהיא אה, אה, איומה לחיילים. איומה לחיילים, איומה למוחלשים, איומה לפריפריה ואיומה לזהות היהודית של מדינת ישראל. ומצד שני, יש חוקים פרטיקולריים. עכשיו אתה שואל את עצמך, מה יותר בוער לי? להפיל את הדבר הזה, שהוא באמת בעיניי סכנה למדינה, או לתמוך בזה בנקודות... וזו שאלה שאני שואלת את עצמי מדי בוקר. ויש חוקים שהצבעתי בעד יחד עם הקואליציה, ויש חוקים שלא. כרגע אנחנו נמצאים במצב שראשי האופוזיציה כולם אמרו, נו מור. נו מור, האדמה בוערת, האנשים האלה צריכים לעוף, אנחנו נבוא ונתקן. אני מסכימה עם הקו הזה. אני רוצה לשאול אותך על, גם על ההדלפות בסיעה ששמענו בשבוע האחרון, יש מי שטוען שזו, שאלה הדלפות מגמתיות, וגם בשבוע שעבר חברי כנסת שהרגישו נוח לצאת ולתת את עמדתם נגד עמדת היושב ראש. יכול להיות שזה מחלחלת שם ההבנה, זה חלק מחברי הכנסת בליכוד, שהעסק גמור שהליכוד כבר לא יחזור לשלטון במתכונתו הנוכחית עם נתניהו כיושב כי ראש? אני חושבת שמחלחלת הבנה הפוכה. זאת אומרת, את רואה בסקרים את הליכוד בעשרה חודשים כמה? שבעה מנדטים כבר יותר, וזה בסקרים. זה איך ו... את מסבירה את ההתרופפות הזאת? את החברי כנסת שמרגישים נוח להקליט את הישיבות, להוציא אותם החוצה, לזרוע, לשקף תחושה של בלגן, או אני לא יודעת דברים שקורים אני... בתוך המפלגה. אני... אז פה יש שני דברים. קודם כל, זה שלגלנט, או לדיכטר, או לשטייניץ, או למירי, או לי, יש דעות, ואנחנו מביעים אותן, זה, תמיד אומרים, כאילו, זה מצחיק אותי נורא. אם אנחנו מיישרים קו עם נתניהו, כולם עבדים של נתניהו, כולם עושים דבר. אם אנחנו מביעים את דעתנו, מרד נגד נתניהו, מרד נגד... לא זה ולא אומרת, זה. זאת אומרת, אין התרופפות? חד משמעות, לא רק שאין התרופפות, יש התהדקות, וזה שמקליט, זה מישהו ציני מאוד, שרוצה שהכתב שה... שהוא מקליט וייתן ו... לו איזה אזכור חיובי, זה לא קשור לליכוד, זה לא קשור... <אח> ממעוף הציפור לשום התנהלות שקורית כרגע. זה באמת בן אדם שמבחינתי, אם אני אגלה מי הוא, אני אעשה הכל כדי שהוא יעוף מהתנועה, זה בלתי נסבל בעיניי. טוב, אני רוצה לעבור איתך <אח> לשאלון קצר. התשובות הן כן או לא, למרות שיש נס... נושאים <אח> ש... <שם לך> מורכבים. <אח> <אח> תשתדלי שלא. מעברון וחוזרים. האם צריך לעסוק, לאסור בחוק על ראש סיעה בת שישה מנדטים לכהן כראש ממשלה? מותר להיות על הגדר? את לא רוצה לענות על זה? מצד אחד אני חושבת שזה מזעזע וזה פתח איום uh, ונורא ואנטי דמוקרטי בעליל, מעכשיו כל דכפין ייטב ויקפוץ, אני עם ארבעה מנדטים, אני שובר שוויון, תנו לי ראשות ממשלה. מסוכן, איום ונורא. מצד שני אני כל כך נוטה לא להתערב בהליך הזה. אני כל כך, uh, את יודעת, לא למנוע כהונה ולא... אני באמת אומרת, תנו, תנו למשחק להתנהל, אני על הגדר. אוקיי. Okay. האם צריך לעבור uh, לבחירה ישירה לראשות ממשלה? לא אופציה רעה מבחינתי. האם uh, צריך uh, לבטל את החוק הנורבגי? לא. האם מותר לחלק את ירושלים תמורת הסכם שלום? לא. האם צריך uh, לפנות התנחלויות? לא, לבנות עוד ועוד. האם צריך uh, לגזור עונש מוות בישראל? על הגדר. קשה לי עם זה. קשה לי עם זה מבחינה תיאולוגית. האם uh, ישראל צריכה הפרדה בין דת ומדינה? לא. האם מוצדק לערוך חיפוש אחר חמץ בכניסה לבית חולים? בעייתי לי מאוד. שוב, בעייתי. מצד אחד, הנטייה הליברלית. מצד שני, אני חושבת שבתי החולים צריכים להיות כשרים מכף רגל ועד ראש בכל הארץ בשבוע פסח. ככה גם הבסיסים, חד משמעית. יש מדינה אחת בעולם שבה מאושפז יודע שבפסח לא יהיה לו חמץ, וחיילים שיודעים שבבסיס לא יהיה חמץ, את זה צריך לשמור. לפתוח תיק לבן אדם ולפשפש. קשה לי אם זה מבחינה ליברלית. האם צריך להשוות שכר נשים לשכר גברים? תשובה מורכבת מאוד. אני לא חושבת שהאפליה שאומרים שהיא קיימת אכן קיימת, אני חושבת שהדיכוי מתחיל אצל נשים, וגיליתי את זה ברגע שראיתי שנשים עצמאיות מתמחרות את השירות שלהן יותר נמוך מגברים. העבודה שצריכה להיעשות היא בקרב הנשים, לפתוח אותן לאסרטיביות וללמד אותן לדרוש. האם צריך לקצר את שבוע העבודה בישראל? האם צריך לאסור גלישה באתרים פורנוגרפיים? לא. האם צריך לאשר לגליזציה של סמים קלים? חד משמעית. טוב, חרגת מהקונספט, אבל בסדר. טוב, אני רוצה לשאול אותך, את יודעת, דיברת על דברים שאת ככה מעוררת אצל הרבה מאוד אנשים. עברתי על הטוויטר שלך, קראתי חלק מהציוצים שלך, קראתי גם חלק מהתגובות. קרקס נודד, מביכה, לקקנית, בלתי נסבלת, לחי. מכירה, נפגעת, איך אה... את מגיבה לזה? בטח אה... קוראת את זה. לא, א', לא. לא קוראת? אני, את יודעת, אני זורקת את הפצצה. נשארת בזה עשר, עשר שניות לראות את התגובות הראשונות, סתם מסקרנות, ושוכחת מזה אחרי חמש דקות. אחרי זה זה עושה כל מיני עניינים, אני כבר בפצצה הבאה, אני לא, לא, לא מתעכבת על זה. המלקקת והזה, והקללות והגידופים כבר באמת, באמת לא עושים לי כלום. כשמפרסמים עובדתית פייק ניוז אנשי תקשורת, זה מעביר אותי על דעתי. למה משווים אותך כל הזמן למירי רגב? שתי נשים אזרחיות, זה אותו דבר, זה בדיוק מה שעשו לאבתיסאם אהרנה, שקראו לה זועבי. יש המון דברים שמשיקים בין נשים ערביות אה, בכנסת הזו לבין נשים מזרחיות. מאוד הזדהיתי מהזעם הזעם של אבתיסאם באותו... אם את אישה מזרחית ליכודניקית, את מירי רגב או סנת מר... אין דיפרנציאציה. אנחנו לא, אנחנו מקשה אחת של כולולו, שהערצה עיוורת לביבי. אה, אה, ולהרים כיסאות כתר פלסטיק במערכונים של ארץ נהדרת. הסטריאוטיפים הגזעניים, אפרופו איך שהתחלנו את השיחה הזו, <בור> הם פה והם לא הולכים לשום מקום. <אח> ואני חושבת שנשים, חברות כנסת ערביות, סופגות, סופגות גם... אני מאוד מזדהה עם מה שהן עוברות. זאת <תתת> <תת> <מבחינה תת> זה <זו> דבר <תת> רק בצד השני. לגמרי. טוב, אני רוצה שנצפה ביחד בקטע הבא ונמשיך. נפתלי, I come in peace, אתה יכול להרים את העיניים אם אתה ראש ממשלה שאמור להתמודד מול הפצצה האיראנית, אתה בטח מסוגל להתמודד מול ח"כית איראנית מהאופוזיציה? לא? לא הולך לקרות? חבל, ישבתי אצלך בסלון, שתיתי קפה, אנחנו חברים, לא? אוקיי. לא חשבתי. תגיד, נפתלי, אחרי שנים שבהם היית בימין ואתה יודע מה זה להיות ימני, מה זה להיות נלעג, נרדף, פשיסט, מוקצה, איך זה? באמת מעניין אותי לדעת איך זה מרגיש לשבת סוף סוף בספ... בספסל של המקובלים מהשמאל. נפתלי, איך זה מרגיש להיות אתרוג? זה ממש... אנחנו אכולי קנאה פה. אנחנו שסובלים חרפת רעב מהימין. אתה עברת את זה על בשרך, אתה יודע. באמת ישבתי איתו לקפה בסלון? חד <חל> משמעית, כן, אצלו בבית. הוא הזמין אותי לרעננה אה, כדי לשאול אותי, אה, ואני מקווה שאני מנסחת את זה נכון, גלית. איך אני הופך להיות ראש ממשלה, למה הציבור המסורתי לא מצביע לי ואיך אני זוכה בלב שלו. תני לי בבקשה מפרט, אם אפשר, סכמה איך זוכים בלב של המסורתיים, כי בלי לזכות בלב של המסורתיים, אני לא יכול להיות... מה את עונה לו של... על השאלה הזו? שאת הלב של אבא שלי לא קל לקנות בכלל, וש... ושזה אורגני, ושזה צריך לבוא ממנו. ואז הוא אמר, תשמעי, אני יושב עם אדלסון, עם שלטון אדלסון, ושנינו שוברים את הראש, איך אני הופך להיות ראש ממשלה. זאת אומרת, בשלב, ולא לקחתי את זה ברצינות הרא זה היה לי נורא מוזר. לא הבנתי ש... שתחזית לעוד שלוש שנים ניצבת פה מולי לבן אדם שהולך לעשות את ההונאה הכי הכי שורפת שאפשר היה לעשות, כי בסופו של יום הזעם האמיתי זה שהוא התייחס לבני אדם כאל סובייקטים סוב... ולא סובייקטים. הוא הוציא מהם את האנושיות. ברור. טוב, אני רוצה שנראה ביחד את הקטע האחרון ונמשיך. חצי שנה הילד הזה קרא את הארי פוטר, בכיתה ה' הוא קרא את הארי פוטר. דקה אחרונה, גלית. לא. זה כבר דקה חמישית, כן. שנייה, שנייה. כן, גלית כן. דקה אחרונה, בבקשה. הצגה שרוח. באמת שקשה לתאר. היא מספרת סיפור אישי. אתם יכולים להיות אטומים. קאטי, אייסטי אישי. זה חשוב לכל כך הרבה ילדים. אתם פשוט בלתי נסבלים. אתם רעים. אלוהים, תעביר את ממשלת הזדון הזו מהארץ. זה פשוט רוע שאין לו סוף. שאין לו סוף. מה רצית לספר שם? אני כל כך אסופה. אני כאן רק הקרח. Uh, זה סיפור אישי uh, שמכונן את חיי. זה, זה הליבה, זה המרכז, כל השאר זה בפריפריה. Uh, בן שנולד עם אבחונים מאוד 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 קשים בגיל שלוש, מאוד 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 קשים. והושבתי uh, את אלוהים שאני מאוד מאמינה בו על הספה, מיד אחרי האבחון, כשאמרו לי, בעצם, הילד הזה למוסד, אין פה, אין, אין מה לגדל אותו בבית. To make a long story short זה ילד שעשה צבא לא בהתנדבות אלא התגייס ביחידת עוקץ, בגרות מלאה, כרגע הוא לומד משחק, סטודנט למשחק, אה, חתיך על חלל. ישבתי אלוהים ואמרתי לו ככה, אני אעשה את הכל בצד שלי, אתה תיזהר ממני. אנחנו מעבירים את רוע הגזירה הזאת. וגיליתי, גיליתי, גיליתי שגזירות אה, גורל רפואיות כמו למשל הספקטרום, המוח מאוד מאוד גמיש. אם אתה לומד ואתה נחוש ואתה עובד, יכול להיות שהוא היה על הספקטרום, יכול להיות שהם טעו, מה שזה לא יהיה, הוא לא על הספקטרום, הוא, הוא מדהים, אה, אה, הוא מצליח, הוא, וזה משהו שהוא כאילו... אני באמת יכולה לתת כל כך הרבה ידע להורים, mm -hmm. בטח במערכת החינוך, וכשאתה בא ואתה אומר, ובאמת, אני יודעת שאני יכולה לקחת את, את מה שאני עשיתי עם הילד הזה, ועשיתי איתו... דברים מטורפים. יושבת ממש ולומדת איתו לקרוא יחד? לא, עזבי, לומדת איתו לקרוא, למדתי איתך, חקרתי את המוח, ואת הדבר... את לא מבינה, את לא מבינה לילות שלמים. וגיבשתי תיאוריות, וגיבשתי דרכי פעולה. הכול את. אני עם המון עזרה, אבל לא מאנשים שעבדו איתו, אלא שלימדו אותי. אני הייתי, אני זו שעבדה עם, ה, עם הילד הזה, אף אחד אחר לא. כי כל הזמן אמרתי לעצמי, זה לא יכול להיות שעה פעמיים בשבוע. זה צריך להיות מהבוקר עד הערב, וזה מה שעשיתי, כולל לכלוא את עצמי בחדר סגור איתו חודשים, ולא אני ולא הוא יוצאים. והבנתי באינטואיציה ודרך כתבים שאין כזה דבר אוטיזם. אוטיזם זה לא דבר. אוטיזם זה הימנעות ממשהו, זה הימנעות מאינטראקציה חברתית דינמית, כי המוח לא ממש מצליח להבין אותה. אז הם נבלעים בתוך עצמם, ומה שעשיתי זה פשוט... והילד שלי התחיל להיבלע בתוך החור הזה. התחיל לאבד מילים, זה קורה להם דרך בגיל שלוש. משכתי אותו מהשיער והוצאתי אותו מה... זה, לא נתתי לו לאכול ולא נתתי לו לשתות, לא נתתי לו כלום. <מת> ולא... הוא הכרח את עצמו ללמוד לדבר כדי לשרוד. זה קשה נורא, זה אכזרי נורא. כתבתי על זה ספר, המון בתי ספר לחינוך היום מלמדים את הספר הזה כדי להראות לסגל המטפל, עם הרפואי, עם החינוכי, תראו איך אנחנו נראים בעיני ההורים. וכשאת מביאה את זה לשולחן פה בכנסת, למקום כל כך חשוף, במקום כל כך ציני ולפעמים גם רע, את חושבת פעמיים לפני או שזה פשוט יוצא? פה לא חשבתי פעמיים לפני, ואני גם לא נוטה לדבר הרבה על זה. כי אני, היום הוא בן 22 ואני מאוד שומרת על הפרטיות שלו, את יודעת, אני לא יכולתי לשים אותו בפרונט, זה ילד מדהים. אבל, אבל פה כן, כי, כי, זה, כי, כי זה אחת הוועדות הראשונות שלי, ואמרתי, את, גלית, את חייבת לשנות, כאילו, יש לך, את יושבת... NXT... על ארסנל של ידע שיכול לעזור להורים. תעזרי, עכשיו תשימי את עצמך ואת הילד בצד, תעזרי, ואת קופצת למים ואת חוטפת את הסתירה הזו. זה היה לי מאוד, זה היה, את יודעת, להבין לאן באמת נכנסתי. טוב, במעבר חד אני רוצה לעשות איתך שאלון אישי מסכם, מעברון אחרון וחוזרים. מה העבודה או התפקיד הכי מוזר שעשית? מכרתי פרחים. לא. הייתי סטודנטית, והיה מישהו שלוקח באוניברסיטת תל אביב, מישהו שלקח אותנו בטנדר את כל הסטודנטיות העייפות, עם סלסלת פרחים, ואז צריכה לטייל בין המסעדות האלה ביפו. למכור את הפרח היחיד הזה. פשוט, פשוט זה... לעבור שולחן, שולחן ולמכור פרח, זה היה באמת אחת, זה היה מדכא באופן שאין לי דרך לתאר. מה הספר האחרון שקראת? בית גולדן, זה גם הספר האחרון לבושתי, שביקרתי, אני הייתי מבקרת ספרים לפני כן. אין לי זמן לפרוזה בראש, אז עכשיו אני יותר קוראת ספרי עיון. לפרוזה אני צריכה להיות רגועה, אני לא רגועה. וספר העיון הוא ישראל השנייה של דוקטור אבישי בן חיים, שהוא מצוין ואני ממליצה. איזה סרט ראית הכי הרבה פעמים? אני חושבת ששמש נצחית בראש צלול. מה השיר אהוב עלייך? דיינו, מורן. היי של הפיקסיז, ווואי, ושלכת של אמיר בן עיון. ווואו מה... מה... של הג'ירה, וואי. מס... מלא. מספיק כן. לי, אם, כן. אם זה מספיק לך לי, זה גם מספיק. מה, מתי בכית בפעם האחרונה? אתמול, היום בבוקר. עם מי היית רוצה לקבוע לארוחת צהריים? גרי אולדמן, השחקן. מה המאכל שלא תכניסי לפה אף פעם? כל דבר לא כשר. אכילת קרמבו מלמעלה או מהעוגיה? העיקר לבלוע, לא, אני כל כך אוהבת קרמבו. מה היית לוקחת לי, בודד? את הילדים שלי. מה יהיה כתוב על המצבה שלך? אני מאחדת לך כמובן אריכות ימים. אימא. חברת הכנסת גלית דיסטל אטבריאן, תודה רבה על הראיון. תודה רבה מאוד. עד כאן עניין אישי לשבוע הזה. בתוכנית הזו, כמו בשאר התוכניות, אפשר לטפות גם בחשבון היוטיוב של ערוץ כנסת. אנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא. המשך צפייה נעימה. להתראות.